שלום יוטיוב, היום אני לכם סרטון יוטיוב, אבל אני קצת חולה אז אתם תשמעו אותי קצת גרוע. כן, טוב. אני בודק אם זה מצלם. כן, זה מצלם. הקול שלי מספיק גבוה. טוב, עכשיו אני אראה לכם, לא יודע, או סתם. רציתי לשחק איתכם באמזינג ספיידרמן. אתם בטח לא שמעתם, לא מה שאמרתי. 100%, אני מצונן, לא מבינים כלום. אני כל שניה רוצה להרוג את עצמי. טוב, דיסק C, גיימס, דמלינג ספיינרמן 2 ולאונצ'ר. אני קצת כבר שיחקתי במשחק הזה, אבל לא יזיק לי שוב פעם. זה הלאונצ'ר הזה. אני אעשה את זה אבל זה יהיה רוסית, כי אני לא הצלחתי לשנות את זה. פאק. מה זה? אוקיי, טוב. עכשיו אתם תראו את המשחק האגדי. The Amazing Spider-Man 1. The Amazing. אני אתרגם לכם כי אני מבין הכל. הנה, אני לא צריכים את זה, אנחנו לא צריכים את זה, אנחנו לא צריכים את זה. טוב. לא, שיט, למה לחצתי על המשחק שכבר המשכתי? שיט, זה יהיה כבר בעיר. עם הרובוט הזה. רגע, אני קצת אניח כי... יואו. חבל שהיה לי מטפחת. אם הייתי מצלם עכשיו במצלמה, אז הייתי מת עכשיו. אני כל המזגן שלי עכשיו על חום. החדר שלי נו עם 100 מעלות. what the fuck, כמה לנו. הללויה. סבקי. אאו. פיו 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 פיו. אפה. אני לא רואה כלום, אבל אני אצטרך את זה. לא פרובלם, עין אחת אין. הוא צורח כמו משוגע. הוא אומר, הנה לך. איינשטיין בלי בעיות. עכשיו אנחנו צריכים לטפל. נו. what the fuck, איפה אנחנו? נו, תגידו לי מתי אני צריך ללחוץ אי. כי מלא הוא ענקי. זה מפחיד קצת. מה אתה רוצה לה? Курица под карри. הנה, אין לו עין שלישית רגע. אני קצת משיך. В чем дело? Растерялся? אני מקווה שאתם שומעים אותי נורמלי. what the fuck, לאן הוא יש? Стоять под ним? Плохая идея. הוא אמר לעמוד מתחתיו זה רעיון גרוע. טוב, שיהיה. יאללה, שימות הבן כבר. יואו. אני כל שניה נראה לי אעשה את זה. כי אני מצונן. מה הוא עושה? נו, קדימה. Да, есть управа.
טוב, אז... אוקיי. הבאתי את תוכנית חלופית, או קומבטרס או מיינקראפט. אני אחליט מיינקראפט. בשרת, יש לו תמונה מעצבן. ועכשיו אני אצלם סרטון של איפשהו 20 דקות, כי אני לא יכול. אני לוקח תרופות, ואין לי כוח פה פשוט לעצור את הסרטון. מיקרופון. אני מקווה שאתם שומעים אותי טוב. הלו. לא שומעים אותי בכלל. אני כולי עכשיו זהה. איפה the server orange? הנה, אני החלפתי לעצמי דווקא עוד פעם סקין. הנה עכשיו אני עם סקין כזה. הופה, זה קט. זה איזשהו קט חתול. כמה נהגים. לאן זה דוחף אותי? סטופ. זה דוחף אותי אוטומטית. אני לא נוגע בכלום. זה באג. אולי אם אני לוחץ הרבה זמן, אז זה איכשהו מחזיק את זה. אני לא יודע, אני לא לחצתי על כלום וזה הלך. תסתכלו איזה בית יפה. לא עשינו. F H F H O I'm home. הנה שוב שניות. אני והחברים שלי הכנו בית כזה, שאם אתם רוצים אתם יכולים לבוא אליו, אבל לא מינימום בסטרימים. טוב, אני אעשה איזושהי מלכודת קטנה לחברים שלי, שהם יבואו, שימותו אמן. אמן. טוב, פה סבבה, בא לי להרוג כמה זומבים. החיים שלי מלאים, הכל סבבה. כמה כסף יש לי? בל, זה כל הכסף שיש לי. זומבים חמודים שלי, תמותו אמן. אבל יהיה לי הרבה כסף. כנראה שאני בזבזן בלי שאני שם לב. הופלה, היה שם אנדר עולה. ראיתי. הופה. בפרק הזה זה פרק מלחמות העולם Z, מלחמת העולם Z. מלחמת ספיידר Z. אני אביא הרבה חומרים לבית שלי. אני מקווה שיצא ממנו משהו. פליס. אתה לא תהרוג אותי, אף אחד לא הורג אותי. אף אחד. What the fuck, מה זה נתן לי? איזה דברים טובים, איזה חתיך אני עכשיו. לא, אני צריך את זה, כי זה עוד מעט יישבר. עכשיו מי גאון שלי מלא? אני. זומבים. לקחתי מאח שלכם קצת בגדים. עכשיו אם תיתן לי מכה אז לא יחב לי. אני אפילו לחשב אותם אחר כך. חבל שאני לא משחק עם מודים. כי אני מכיר מוד אחד שאני יכול לשלב הרבה דברים
ביחד. יואו. אני כל הזמן חושב שאני רואה סלנדרמנים. ידעתי שאני לא הייתי צריך לשחק במשחק הזה אתמול. טוב. הכי מצחיק אם הייתי... שיט. וואי. למה אני תמיד... הופה, קריפר. סליים? סוף סליימים. יש, אנחנו צריכים דווקא סליימים. אנחנו רוצים לעשות בית טכנולוגי. 4 סליימים. אני צריך לעשות קצת קול. מוזיקה וצלילים. צלול ראשית. מזג האוויר שיסתום המן. שאלות הגדרות וידאו. מוזיקה וצלילים. מזג האוויר. אני עושה שלי יהיה הכל. בואו נראה אתכם. התגעגעתי לכל הזה, אני כבר לא... יומיים משחק בלי קול. תאמינו לי, זה לא היה כיף. לגים. אאו. חתיכת דבר הזה. חבר שלי מההמצאות הגאניות שלו. שיט, אני הולך עוד מעט למות. טופה. איזה פרקורץ גרוע אני. בוא נראה אותך, תפוצץ בבקשה. לא הורד לי כלום. אני אקנה משהו בשופ. אני גם 2,000 Alright, okay. Au. יו, המיקרופון שלי מסכן. איזה כאילו מגניב. ניסה לעשות סקין של מיניון. טוב, 25 אני יכול לקנות. עוד יותר אני לא יכול. מה אני יכול למכור? אני אנסה למכור משהו. אני אנסה למכור את הקקטוסים האלה. ביד נגיד 10. ביד 10. אז ביד 1. אז ביד 0. אני אפילו לא יכול ביד 0. טוב. נגיד 15. אני לא יכול כלום. אז כנראה אין לי כסף יותר. לגבל כמה כסף יש לי? 9. נו ברור. אז נגיד 9 על כל הקופה. אני עומד כבר למות, אני חייב אוכל. אני קצת אקח מהזומבי.
לזומבים יש אוכל טוב. לא זזו. אני לא זז לשום מקום. עד שההשפעה הזאת נגמרת, עוד 16 שניות. 5, 4, 3, 2, 1 ו... זהו, עכשיו הכל יהיה סבבה. עכשיו אני אשקר לכמה מהאנשים ויעשה שם טיל. טוב, לא... לא נשמע לחולת. הלפטופ שלי ואני, כמה זיכרונות טובים. יואו. לא יודע למה, אבל אני תמיד רוצה לתת מכה לזומבי פיגמן. זה כאילו שהם מבקשים שאנחנו ניתן להם מכה. טוב, פה אפשר לחפור. אז 100% אני יכול לפתוח את הטעימות. ג'י. אני יודע שאמרתי עכשיו משהו מקומבט. ארס. אני לא יודע, לא שיחקתי הרבה פעמים בזה. כשראיתם, יש לי. שיט. אני שוב פעם ראיתי אנדרמן. אני מתחיל לדמיין אנדרמנים. כמה יש לי כבר? אני צריך מינימום סטאק. שער לגיהנום. שער בקידות לגיהנום. לאן זה מוביל? שמעתי סקלטון. אני מקווה שזה הסקלטון, אני מקווה שזה לא הסקלטון המרושע הזה. M18. שהתלהגים. הנה גדולות וידאו. 100 FPS. זה היה אמור להיות על 80 FPS. עכשיו אמור להיות פחות להגים. טוב, נו זה יספיק לי. איפה הוא? וואו. האוזניות שלי מחרימות. יש לי אוזניות רצחניות. טוב, אני אתחיל לבנות את מה שחבר שלי רצה לעשות. אני אבנה את זה ככה. שיט, למה הרסתי את זה? אני עכשיו פה פשוט חופר למטה. אין לי לקדים. הנה, זה נראה לי זה יספיק. מנהרה תת-קרקעית כזאתי שקשה לעלות ממנה.
ועכשיו אני מחליף את כל הבלוקים. אישית לא עשיתי את זה עם זה. מתי זה כבר יסתיים? זה קשה לחפור, כי אני עוד עייף. כי אני חולה, ותמיד כשחולים אז יש כלשהי עייפות. וזהו. עשיתי את הלמטה. עשיתי את המשימה הראשונה שלי. שם זה יהיה המקלט שלנו. זה דרך כיפית לעשות דווקא פרקור. טוב, עכשיו אני עושה את הזה. עכשיו כמו שאני הכרתי אצל הרבה יוטיוברים, הם יחפרו את זה, ישימו שם במקום את הבלוקים האלה. אני פשוט עושה את זה שיבינו שאני טוב בבנייה. שהחברים שלי יבינו שאני טוב בבנייה. כמה יש עוד? עוד לא הרבה. המקום שלי עוד מעט עומד להתפוצץ.
איזה כיף שיש הפסקת טסט ל3 ימים, אבל זה עוד לא בטוח, כי החמאס הם מניאקים, אז הם יכולים לעשות הכל בשגרות רעות. הם יכולים לעשות הרבה דברים רעים. התכוונתי לזה. אוקיי, כמה זמן אני כבר מצלם? 26 דקות ואני כבר מתחיל להיות עייף. טוב, הנה, הראיתי לכם איך אני בניתי את הבית. לא, יותר נכון את המנהרה. יואו, איזה מנהרה טובה זו עכשיו. אם אני עוד אעשה את זה. הקרפטינג טייבל. איך עושים בלוקים? הנה ככה עושים. טוב, עוד 2. הנה. והנה, תסתכלו. אני יורד ככה. הנה, אף אחד לא יכול לפתוח. הנה, הכי טוב. טוב, אז אם הייתם איתנו בפעם הראשונה, אז תרשמו לערוץ שלנו, זה ערוץ טוב, יפה וחמוד. טוב, אז יאללה ביי. טוב, אז נתראה בפרק הבא של השרת. ככה אני אקרא לפרק, השרת. טוב, אז ביי.